עוד החיות האדם האלה ממשיכים ומענים אותי עם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח ותפירות בעברי הגוף וגם היה לי בסביבות שנת 2017 כל מיני תמונות מיקומים בגוגל פוטוס מיקומים של זיכרון יעקב ומעולם בימי חיי, במשך ימי חיי לא הייתי בזיכרון יעקב אז לא היה לי ברור איך הגיעו מיקומים של זיכרון יעקב דווקא כאילו לטלפון שלי ואחרי שציינתי את זה אז פתאום התחילו להיות שיבושים של כל מיני מיקומים של הודו, של סינגפור כאילו לא רק זיכרון יעקב אחרי שסיפרתי את זה אני יודע שבזיכרון יעקב יש שם איזה מתקן של שירות ביטחון כללי ויש אפשרות שהם מבצעים שם ניתוחי מוח וכפייה אז שאני אומר את זה בכל רם אם שאומר הרי בזמן אמת כל מה שאני אומר ושומע אז השבב הכושל שלהם בתוך המוח שלי מגיב על זה בזעקה חזקה זאת אומרת כאילו אמרתי משהו חמור במיוחד אז או שהם סתם מנסים לעשות לי מניפולציה או שפשוט השבב שלהם כושל עד כדי כך שהוא מסגיר את עצמו כל פעם מחדש בהמשך לכל מה שסיפרתי